סמוך מאוד להיערכות. מיד הבאנו את האנשים והמערכת לידי ביטוי. פה זה המוח של כל המערכת, מפה אנחנו מגלים את כל המטרות. יש תוצאות מרשימות גם באופן שבו אנחנו מבינים איך נכון להפעיל את המערכת, ובעיקר בתוצאות המבצעיות. משוגר טיל מאזור עזה לצורך העניין. ההחלטה שמתקבלת היא בשניות ספורות, בוחרים אם לשגר או לא לשגר, מיירט לעבר הטיל. המבחן של המערכת, המבחן של האסטרולוג ביחידה, הוא לא מבחן כלכלי. הוא מבחן שהסך שלו הוא איך אנחנו מביאים ומייצרים הגנה יותר טובה על התושבים, על האזרחים ועל הנכסים שעליהם אנחנו נדרשים להגן.